בסרטון זה נסביר איך עובדים עם בי-דיטקטיב בפרוטולס 10. בי-דיטקטיב משמש ככלי לתיקון ביצוע ריתמי בעייתי, ובמקרה שלנו הקלטת תופים שאינה יושבת על הגריד ולמעשה אינה בקצב עם הטמפו. עכשיו אנחנו נשמע בעצם את הקטע לפני התיקון של הבי-דיטקטיב. אפשר יהיה לשמוע קפיצות קטנות שהמתופף אינו יושב במדויק על הקליק. כפי ששמעתם, יש קפיצות קטנות, אמנם מזעריות, אבל עדיין הן עלולות לעבוד בעיה במידה ונרצה להושיב סמפלים יחד עם הלופ הזה, או נרצה להשתמש בו כלופ לאורך קטע של יותר מארבע תיבות כפי שיש לנו כאן. כעת בעצם אנחנו נפתח את הבי-דיטקטיב שנמצא תחת לשונית Event בפרו טולס, או תחת הקיצור Command 8. כעת שהבי-דיטקטיב נפתח, אתם רואים שהוא מחולק לשלוש עמודות. עמודת Operation, הנותנת לנו לבצע מספר פעולות על הלופ המבוקש, עמודת Selection ועמודת Detection. היום אנחנו נתייחס רק ל-Clip Separation ול-Edit Smoothing על מנת לבצע את הפעולות הרצויות בלופ שלנו. תחת Clip Separation אנחנו נוודא שהלופ הרצוי מסומן, וכעת נעבור לעמודת Selection. נלחץ על Capture Selection, וניתן לראות שהבי-דיטקטיב כעת מזהה איפה על הטיימליין יושב הלופ עצמו. כעת נעבור לעמודת Detection. נלחץ על Analyze. ולאחר שהבי-דיטקטיב סיים, אפשר יהיה לראות שהוא מוסיף מרקרים על הלופ עצמו. המרקרים האלה הם בעצם יושבים על טרנזיינטים, על כל מכת תוף נפרדת. ניתן לשחק עם הרזולוציה של המרקרים על ידי שינוי בפיידר של הסנסיטיביטי. אנחנו רוצים להגיע לרזולוציה מבוקשת ובעצם לחלק את הלופ לביטים. לכן אנחנו נסמן Sub-Bits ונחפש. לעתים, לאחר שאנחנו קובעים את המרקרים, ניתן לראות שהבי-דיטקטיב לא מזהה את הכל במדויק. לכן נצטרך לעבור ידנית אחד-אחד ולתקן, או להזיז מרקרים מסוימים. על מנת להוריד מרקר, אנחנו נלחץ Alt ולחיצה M מהעכבר. על מנת להוסיף מרקר, פשוט נלחץ עם העכבר. כעת בעצם לפני שנלחץ על Separate ונחלק את הלופ שלנו למכות בודדות, נעבור ונוודא שהמרקרים שהבי-דיטקטיב שם יושבים מדויק, במקרה שלנו על כל קיק וסנר. מעולה. כעת אנחנו יכולים לחוץ על Separate. וכפי שתראו, הבי-דיטקטיב חילק את הלופ שלנו למכות בודדות, על פי הסימונים של המרקרים ששמנו לפני כן. כעת אנחנו נעשה Quantize לקטע. חשוב מאוד בתהליך הזה לוודא שאנחנו על הגריד המתאים מבחינה מוזיקלית. זאת אומרת, אם הנגינה היא על 16, 1 חלקי 16, נוודא שאנחנו על זה. מה שעשיתי כעת זה Quantize. אפשר להגיע לזה דרך קיצור Command 0 בפרו טולס, וזה בעצם מושיב כל מכה בודדת שיש לנו על הגריד. אם אנחנו ננסה לשמוע את זה, אנחנו נשמע שזה מקוטע כמובן. על מנת להימנע מהבעיה הזאת, אנחנו נסמן עוד הפעם את כל הלופ. נחזור לעמודה הראשונה בבי-דיטקטיב, עמודת Operation. נעבור ל-Edit Smoothing, וכעת אנחנו רואים שיש לנו עמודה חדשה שנקראת Smoothing. כאן אנחנו בעצם יכולים לעשות שתי אופציות.
fill gaps או fill gaps and crossfade, שזה מה שאנחנו נעשה כרגע. מה שהפעולה הזאת עושה בעצם זה למלא את המרווחים הריקים ולעשות crossfade בין המכות על מנת למנוע קליקים מיותרים. יש לנו כאן אופציה של crossfade length, שזהו בעצם אורך הקרוספייד, וכעת נלחץ על סמודינג. כפי שאתם יכולים לראות, אם ניכנס רגע לזום אין, הבי דיטקטיב יצר לנו קרוספיידים בין המכות. גם במקרה הזה חשוב לעבוד עם האוזן ולא עם העיניים, ולעבור על מנת לוודא שהפעולה נעשתה בצורה מדויקת. כמובן שיש עוד מספר פעולות שניתן לבצע באמצעות הבי-דיטקטיב, אבל זהו למעשה היה הבסיס לתיקון ואישור אלמנטים.